במקרה זה גם נושא, גם נשוא וגם מושא של ההזכה הזאת, אבל תודה רבה על ההזמנה ותודה רבה על היוזמה של הכינוס הזה. שמי נוגה ברנר סמיה, אני מנכלית של ארגון הלל ישראל, זה הזרוע הישראלית של הלל עולמי, הלל אינטרנשיונל, שאומרים את זה במבטא ככה, אז קצת מבינים על מה מדובר. ארגון הסטודנטים היהודי הגדול בעולם, בעולם אנחנו במעל 850 קמפוסים, בישראל יש לנו 7 קמפוסים, באוניברסיטאות הגדולות, בעברית, בן גוריון, תל אביב, טכניון, וחיפה, ובשתי מכללות תל חי וספיר. ובכל המקומות שאנחנו יושבים בהם, אנחנו נוגעים בסטודנטים, בצעירים, בדיוק בסוגיות האלה, מנסים להביא צוות חינוכי, מקצועי ומיומן, כדי להפעיל תוכניות שונות שנוגעות במטרה מובהקת של לחזק את הקשר עם יהדות התפוצות, וגם לקדם את העיסוק של צעירים בחקר זהות יהודית, והדברים האלה קשורים. חקר זהות יהודית מגוונת, זה הרבה פעמים מגיע דווקא דרך מפגש עם קהילות יהודיות בעולם. כשאנחנו מדברים על הקשר, אני אעדד קצת את דברי ברק, כי אנחנו קצת מאותה משפחה, אותו בית מדרש, if you will. אנחנו מדברים על הקשר, אנחנו מדברים על שני הצדדים של הקשר. אני גאה להיות חלק מתנועה שאנחנו באמת עובדים בשני צידי האוקיינוס, אז עובדים על הקשר משני הצדדים בארצות הברית, ויגיד גם הקולג שלי שהיה מנהל לי להרבה שנים, תכף ידבר אחריי, על העבודה שנעשית בארצות הברית, על לחבר לישראל. זה קשה, זה נהיה יותר קשה, דיבר על הסיבות, דיבר ברק. אנחנו רואים את המאמצים שעושים הקולגות שלי בקמפוסים באמריקה, בחינוך לישראל, בלהביא למלא אוטובוסים לתגלית, בלהביא שליחים מישראל מישראל לארצות הברית, ועושים את המאמץ הזה. אני מרגישה שבקשר, אבל כמו בכל קשר, יש שני צדדים לקשר. ואנחנו לא עושים מספיק בצד שלנו בישראל, על חיזוק הקשר מהצד שלנו. ועל זה מה שהלל ישראל אמונה, וגם רבים, וגם ברק דיבר על זה, ורבים גם אחרים. היא לצערי, למרות שחקקנו בחוק הלאום, ואני אצטט, במשכן הזה זה ראוי, למדינת ישראל יש אחריות לשלומם של יהודי התפוצות, ולטיפוח הקשר במדינת ישראל ליהודי התפוצות. למרות זאת, החברה הישראלית לרוב מגלה אדישות ואף התעלמות מהסוגיות המעסיקות את יהודי התפוצות ומההשלכות של מדיניות ישראל על חייהם. אני אומרת באופן אישי, אני, כמו שאמרתי, אני נושא, נשוא ומושא. אני עליתי לארץ בעצמי 3 פעמים. אני מעין גשר חי בין הקהילות, גם במובן המקצועי, במקצוע שלי וגם במובן האישי. המשפחה שלי מפוצלת. אני לא נולדתי פה, הילדים שלי נולדו שם. אנחנו חיים את שני הבתים, גם הבית הפיזי וגם הבית הרוחני, בשני הצדדים של האוקיינוס. וזה דבר שהוא, כמו שאמרתי, הוא נוגע לנו ממש בציפור הנפש. הקרע שהולך וממשיך ונפער בינינו, במיוחד אני אדבר על יהדות ארצות הברית. זה הקהילה שממנה אני מגיעה, וזה הקהילה הגדולה השנייה בעולם. ואני חושבת שחלק מזה, וזה נגע בזה ברק, אבל זה נובע מזה שרבים בישראל לא מבינים ולא רואים את יהדות התפוצות כאחד הנכסים האסטרטגיים הגדולים של מדינת ישראל. והתרומה שלהם בתחום, אני רק אמנה, אקדמיה, תרבות, אומנות, מדע, תקשורת, בעולם, כן, כל עולם, you name it, הפוליטי, המדיני, החברתי, גם שם וגם פה היא קריטית, והיא קריטית הרבה מעבר לכסף שהם תורמים, הרבה מעבר לערך הכספי. ולמרות זאת, הסולידריות בירידה, מסכימה עם מה שנאמר, מסתכלים מהצד ההוא, יש קשיים to engage, וגם מסתכלים עלינו כאיזשהו אידיאל או איזושהי פנטזיה, גם מהצד שלנו אין מספיק עניין, אין מספיק תוכניות שיוצרות עניין, ואנחנו הזנחנו את הצד שלנו, של המשוואה, של הקשר. אני רק אציין שלדעתי, אנחנו רואים, ואני חושבת שיסכימו את הסוכנות שיושבים פה, חברים שלנו מהסוכנות, ועוד ארגונים חינוכיים, מי שעובר בהלל, מי שעובר חוויה יהודית משמעותית עם יהדות חול, באיזשהו תחנה לאורך הדרך, אנחנו יודעים שזה עובד, אנחנו יודעים שהם יוצאים אחרת. הקלישאה היא כמובן, you know, הם נוסעים לניו יורק לשבוע, או למחנה קיץ, או כשליחי הלל, Israel Fellows, יוצאים לשליחים, להיללים בעולם. הם נוסעים ישראלים, חוזרים יהודים. כן? הם מגלים יהדות אחרת, ואני חושבת שאת זה אנחנו מפספסים פה, כי בעיקר אנחנו לא רואים פה בישראל כמה יש לנו מה ללמוד אחד מהשני. אחד יהודי מיהודי, קהילה מקהילה.
יש לישראל מה להציע ליהודי העולם, זה ודאי נכון, אבל לא פחות, יש לחברה היהודית הישראלית מה ללמוד מיהודי העולם, מריבוי הדעות שלהם, מהפלורליזם שם, מהפתיחות, מהגיוון, מההכלה, יש לנו מה ללמוד מהם, איתם, וגם ביחד, וגם אחד על השני אנחנו צריכים ללמוד יותר, גם עם השני, אחד עם השני, וגם אחד מהשני. אני אסיים אולי, ואני יודעת, אני אקצר, שאני רוצה, ואז אני אגיד מה אני חושב, מה אני קוראת מכאן בעצם אולי, לך אתה כבר עושה את זה, אבל עוד כמוך ועוד מנהיגים שלנו שצריכים לשים את זה על סדר היום. אנחנו צריכים יותר להתחשב ביהדות התפוצות, לשים אותם סביב שולחנות, איפה שמתקבלים החלטות, איפה שיש דיונים, גם כמובן בנושאים של דת ומדינה, אבל לא רק, כל החלטה ודיון בגורל העם שלנו, בגורל מדינה יהודית ודמוקרטית, ואני אגיד את זה פה, יש לנו מה ללמוד מהם, גם על היהדות וגם על הדמוקרטיה, ובמיוחד עכשיו אנחנו צריכים להבין את זה, הם allies שלנו, אנחנו חייבים לקרב אותם, ואנחנו צריכים לעשות את העבודה כאן, שמושיטה להם את היד, באופן שהם יכולים להמשיך להתחבר. מדינת ישראל היא הבית של כל העם היהודי, לא משנה איפה הם יושבים, בין אם הבית שלהם פיזי פה, בין הבית הרוחני שלהם פה, ואנחנו לא מספיק עובדים על זה. אז סליחה, ולסיום אני אגיד, ברוח של פרשת השבוע, פרשת ויקל, שמשה הבין כבר בתקופת המקרא את תפקיד המנהיג של העם היהודי. לפני הקמת הפרויקט הגדול של אותה תקופה, בניית המשכן, מה עשה משה? כולם יודעים, בשמות למדהי, ויקהל משה את כל הדת בני ישראל. הוא מכנס את כולם. מנהיג טוב יודע שכדי להרים פרויקט משותף, ודאי פרויקט גדול ומשמעותי, כמו מדינה יהודית ודמוקרטית, חייבים להקהיל. זה אומר לכנס, לחבר, לפגוש, לשתף, להידבר ולשמוע את כל הקולות השונים בעם. ורק ככה אפשר בכלל לקוות להצמיח את הפרויקט המשותף היקר הזה, שנקרא העם היהודי. תודה רבה על ההזדמנות. סלם, נשאר כוח.